היי, אני גל גפנן. אני בחרתי לאבד את השיר אוהב להיות בבית. השיר אוהב להיות בבית נכתב על ידי אריק איינשטיין והוא הולחן על ידי מיקי גבריאלוב, והוא לקוח מהאלבום ה-24 שלו, אוהב להיות בבית. השיר נכתב פשוט כדי להראות את האהבה של אריק לבית, בלי שום סיבה או בלי להראות אירוע שהוא עבר. והסיבה הזאת היא אף מוזכרת בסוף ההקלטה של השיר. כאשר ניגשתי לבחירת השיר, טיילתי עם הכלבה שלי וזמזמתי לי בראש מנגינה שנשמעה לי די טוב. ניסיתי לחשוב על שיר שישב על המנגינה, ואוהב להיות בבית היה השיר הראשון של אריק שקפץ לי לראש. את ההשראה לשיר לקחתי משיעור חינוך. שם דנו על מה זה בעצם בית. רציתי להראות זווית אחרת לבית, מזאת שתיאר אריק. שונה בגיל ובהשוואה. חשבתי לעצמי, מה היה קורה אם במקום בשנות ה-80, אריק היה כותב את השיר הזה זמן מה לפני שהוא מת? האם המילים אוהב להיות בית היו נשארות משפט או היו הופכות למסר? אנשים שרוכבים על סוסים ויש כאלה שגורמים מרחקים, אבל אני אוהב להיות בבית עם התה והלימון והספרים הישנים. כן, אני אוהב להיות בבית עם אותה אהובה ואותם הרגלים. אוהב להיות בבית.
בראבו!